שלום רב, קצת בעיכוב, או הרבה בעיכוב. אני רוצה להתייחס לסוגיה שלומדים, של ייאוש שלא מדעת. שמחתי מאוד שהמשכתם לשאול, ולענות לחבורה כזאת רצינית. רגע, יש לנו הפרעה, אני אעצור את זה. כן, זו חלק מהסיבה שקשה לצלם, אנחנו לא מוצאים את הזמן, אבל בשעה טובה אני רוצה להתחיל. ואני רוצה לפתוח בדברים של המאירי. אני אשלח לכם את המקורות, והדברים של המאירי אומרים קודם שנתחיל בביאור המשנה שפותחת את הפרק השני. צריך לדעת שרוב המציאות שאנו אומרים שהן שלו, מן הסתם בעלים מתייאשים מהם. מן הסתם בעלים מתייאשים מהם. אם בגלל שאין סימן, ואז הם אומרים, מה נעשה? וכנעם המוצא בייאוש בעליהם, ואם מצד שנפלה לו במקום שרבים גויים מצויים שם, והוא מתייאש ממנה. או שהיא נפלה לו במקום שהרבה אנשים שלא מקיימים השבת אבדה. גויים זה לאו דווקא גויים, אלא הכוונה שלא מקיימים השבת אבדה. בישראל יש מוסלמים שהרבה פעמים כן מקיימים השבת אבדה, אז הם לא נכללים במילה גויים. יש לזה ביטויים יותר מדויקים. גר תושב וכדומה. אז אם רבים גויים מצויים שם, אז הוא מוותר, כי הגויים הם לא עושים השבת אבדה. אז הנקודה המעניינת זה שאומר שזה לפני המשנה צריך להבין. קודם כל צריך להבין את המציאות. באמת אנחנו רואים בסוגיה של הבבלי, שקודם כל מנסים להבין את המציאות של המשנה, וכחלק מהדיון של המציאות של המשנה, חלק מהדיון של מה המשנה מדברת, כבר מביאים לנו את השאלה של ייאוש שלא מדעת. והמאירי מתייחס לזה. הוא אומר, ועוד צריך לדעת שנחלקו אביי ורבא בייאוש שלא מדעת. לדעת אביי זה לא נקרא ייאוש, ולדעת רבא זה נקרא ייאוש, והלכה כאביי. מה המשמעות של ייאוש שלא מדעת? מה העניין? מה הפירוש של המילים? עניין מלשון לענות. מה פירוש המילים ייאוש שלא מדעת? דבר שעבד מפלוני. ובא אחר ומצאה, והפלוני, הבעלים, לא ידעו, ולא הרגישו בחסרונה עד שהתייאשו ממנה. אבל יודעים אנו שמן הסתם, אילו ידע או הרגיש בחסרונו, התייאש ממנה מיד. כלומר, אותו בן אדם, אם היינו יודעים שהוא כבר יודע שכבר נאבדה אבדה, אז הוא מתייאש. אבל אנחנו לא יודעים מה המציאות, אנחנו לא יודעים אם הוא כן יודע או לא יודע. פה נכנסים לוויכוח. אז השאלה היא האם צריך שבפועל אנחנו נדע שהוא יתייאש, או שאנחנו צריכים לדעת שאם הוא יתייאש, אז זה יובד. מעתה איזה אבדה זכה בה המוצא? רוב מציאות אין בעלי מרגישים בשעת מציאה, שהמציאה דחופה הרבה לנפילה. אם זה מקום שיש הרבה אנשים, אז מהר מוצאים, עדיין הבן אדם לא יודע שהוא איבד, וכבר מישהו אחר מוצא, אז על מה מדובר? אז לכן יש פה איזה דיון שלא ברור במציאות, למה התורה התכוונה כשהיא אמרה שיש מושג כזה של ייאוש. ואז הוא אומר, צריך להסתכל על זה דרך כל המשנה. הדברים של המאירי עוזרים לנו להבין ספר אחר, תראו, הבאתי לכם פה, תסתכלו עליו קצת, זה ספר שבטח הרוב לא מכירים. מה זה מזכיר לנו? זה מזכיר לנו גמרא. אבל זה בעצם הדפוס של וילנה של ירושלמי. זאת גמרא שנכתבה בארץ ישראל כ-150 שנה לפני הגמרא, והסוגיה שלה הולכת ככה בערך, או ככה בדיוק. מניין לייאוש בעלים מן התורה? רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יהוצדק. אז רבי יוחנן הוא אחד האמוראים הכי חשובים מהדור הראשון, ומה שמיוחד בו זה שהרבה פעמים הוא מביא דברים של תנאים. אז הוא אומר שרבי שמעון, כל מיני מסורות שהיו לו מתנאים, אז הוא אומר שרבי שמעון בן יהוצדק לימד את זה מהתורה, שנאמר כן תעשה לך מורו את שאבוד לו ומצוי לך, את חייב להכריז, ואת שאינו אבוד לו ומצוי לך, אין את חייב להכריז. כלומר, כשכתוב בתורה כן תעשה לך מורו וכן תעשה לשורו וכן תעשה לכל אבדת אחיך אשר טובה עד ומצאתה, זה משהו שאתה איבדת והוא מצא. סליחה, שהוא איבד ואתה מצאת. אבל אם זה משהו שהוא אבוד לגמרי או הוא לא בדיוק במציאות הזאת, אז על זה לא חל המושג של השבת אבדה. למה? אז אנחנו קוראים לזה שהוא התייאש. אם זה משהו זה עדיין יש לו החזקה בזה, רק שזה נמצא אצלך פיזית, עדיין יש לו איזושהי ידיעה שזה יכול לחזור אליו, אז זה לא נהיה של אף אחד, וזה לא נהיה של מי שמוצא.
אחר כך הירושלמי אומר, תני, מצא כריכות ברשות הרבים, אינו חייב להכריז. ברשות היחיד חייב להכריז. אז אם הוא מצא סתם דברים שנכרחו, והם לא משהו משמעותי עם סימנים, אז אם זה באמצע הרחוב, לא צריך אפילו להכריז. אם זה ברשות היחיד, אז יכול להיות שזה במקום שאין הרבה אנשים מסתובבים, אז זה כן איזה סימן. מישהו יוכל להגיד לך, כן, מצאת את זה בגינה הזאת והזאת, שם איבדתי את זה. אז זה גם נקרא סימן, אפילו שאין סימן בגוף החפץ. ואז הירושלמי אומר, אלומות, בין ברשות רבים, בין ברשות היחיד חייב להכריז. אלומות שמסעדה, אז הוא יכול להגיד לך כמה חיטים פחות או יותר יש בכל אלומה, מה העובי שלה. הוא יכול למצוא, יש כל מיני סימנים, מי שעבד בשדה, ועלם אלומות של תבואה, יש סיכוי שהוא ידע. אם זה כריכות קטנות עם קצת תבואה, אין סיכוי שהוא ידע. עיגולי דבילה, מה אם יש לי עכשיו, דבלה, רגע. כן, סליחה, תאנים שייבשתי אותם ביחד, הם נהיים כמו מאוד דביקים. הדד תימא באילון עיגוליה רברביה, ברם באילן זעיריה, דעתיאל מבצרה חייב להכריז. אז הוא אומר, אם זה עיגולים גדולים שכולם עושים כאלה, מדביקים המון תאנים, אז לא צריך להכריז. אבל אם זה משהו דלוקס מיוחד שהגיע מאיזה אזור מיוחד, אז זה נקרא שצריך להכריז. משום סימני מקום, כי אז יודעים שזה מבצרה. חתיכות של בשר ובתוכן כבד אחת או קוליה אחת חייב להכריז. אם זה חתיכות בשר שיש שם איזה חתיכה אחת מיוחדת שהיא עולה הרבה, מחרוזות של דגים ובתוכן ירק אחד או לכיס אחד חייב להכריז. מה בעצם עשתה הגמרא? הגמרא עברה על כל הדוגמאות שבמשנה ואמרה מתי יהיה צריך להכריז. מה החידוש בזה? מה היא רוצה להגיד לנו בזה? היא רוצה להגיד לנו שבשביל להבין לעומק את השאלה של ייאוש צריך לעבור על כל הדוגמאות. ככה גם המאירי אמר לנו שצריך להבין את המציאות של כל הדוגמאות. ובא ירושלמי ואומר על כל דוגמה איזשהו מקרה שבו כן יהיה צריך להכריז, ובאמת שאין דמיון מוחלט בין המקרים. יש אחד שזה מיוחד מבצרה, הביאו את זה מסוריה, זה לא רגיל, בטח לא בתקופה העתיקה. ואחד אחר, גם אם זה לא מסוריה, אבל זה ברשות היחיד, זה במקום פרטי, אם זה תבואה, אז זה כן נחשב שצריך להכריז. אז הירושלמי טוען שמוצרים שונים, הם צריכים סימנים ברמה שונה. הבבלי הולך בכיוון קצת או הרבה שונה, הוא נכנס לשאלה האם ייאוש שלא מדעת, ייאוש שהבעלים לא יחשוב עליו, שהוא לא ישים לב מיד. כמה יקר זה צריך להיות? האם זה צריך להיות משהו שאני שם לב מיד? האם זה נחשב ייאוש או לא? אז על הפער הזה עומד אחד המפרשים הגדולים, המראה הפנים, שכתב את הפני משה ואת המראה הפנים. הרבה מהמפרשים של הירושלמי, בגלל שהוא כל כך קצר וקשה להבנה, כתבו גם רש"י וגם תוספות, גם הסבר וגם הרחבות. אז בפני משה זה בעצם הרש"י שלו, והמראה הפנים זה התוספות שלו. בדיונים שלו, בכל מיני סוגיות, הוא בעצם כולל הרבה מאוד נושאים מכל רחבי הש"ס, והמראה הפנים הוא חכם מאוד חשוב, לא רק בגלל שהוא כתב על ירושלמי, כל מי שכותב על ירושלמי הוא חשוב, כי זה אומר שיש לו שליטה רצינית ושווה לקרוא אותו, כי הוא גם יודע את הבבלי וגם את הירושלמי, אבל מראה הפנים במיוחד אוהבים אותו, בגלל שהוא גם מאוד פשטן, וגם בגלל שהוא היה הרב של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה נסע אליו 7 חודשים ללמוד אצלו בישיבה, זה הישג גדול להצליח להוציא תלמיד כזה, אז אני גם מאחל לכם שתגדלו בתורה ותחכימו את כל עם ישראל, אבל הוא כנראה יודע ללמוד וגם ללמד. אז הוא אומר, אם אתה קורא את הירושלמי, אם את קוראת את הירושלמי, אז נראה שעיקר דין ייאוש נלמד מהפסוק הזה. אבל בבבא קמא, דף ס"ו עמוד א', התוספות בדיבור המתחיל מוצא אבדה, אומרים שאנחנו לומדים את זה מנושא של סימנים באבדה. מנושא של סימנים באבדה. האם אני לומד את זה מהמילים כן תעשה לך מורו, כלומר הדוגמאות, או שאני לומד את זה מסמלה שיש בה סימנים ואין בה משהו אחר. שתי אבדות שונות שמופיעות בתורה. איזה אבדה היא האב טיפוס של המושג של ייאוש? פה בירושלמי משמע אבדה של חמור, ושם משמע אבדה של סמלה. ואז הוא מציע שאולי
את שני הלימודים אפשר ליישב גם שם. את שני הלימודים אפשר ליישב בשני התלמודים, בעצם משלימים אחד את השני. השמלה מלמדת את הסימנים, החמור מלמדת את הסיטואציה, והוא אומר, אבל יש עוד לימוד שלישי. את הלימוד השלישי הזה אנחנו כבר מכירים, כי הוא מופיע לנו בסוגיה. פה זו הזדמנות בשבילכם להקדים אותי ולהגיד אחת לשנייה על מה אני מדבר. כן? וכן ירדן שנטל מזה ונתן לזה, מה שנטל נטל ומה שנתן נתן. את זה לומדים מפסוק אומר רש"י. כן? שהוא אומר, שהירדן זה בעצם הגבול. הירדן זה בעצם הגבול של מדינת ישראל. ומה שהוא זז פתאום הגבול, זה בעצם מקטין ומרחיב את האדמות של האנשים. ואותו דבר עבדה, אם הירדן לוקח מאחד ומעביר למישהו אחר, או מזיז את הגבול של השדה אחד לאחר, אז זה מה שקובע. למה? כי עם הירדן אף אחד לא מתעסק. הירדן הוא מסוכן, מי שיתעסק איתו יכול לטבוע. לכן ברגע שמשהו מגיע לירדן זה כאילו נאבד. זה גם מסוכן כי מעבר לגבול יש חיילי אויב, אז אף אחד לא מתעסק עם הירדן. אז לא תמיד זה היה חיילי אויב, זה לפעמים היה ראובן גד וחצי שבט המנשה, אבל גם שם היחסים היו מאוד מורכבים. אז הירדן הוא קובע את הגבול, ככה התורה קובעת. אז זאת אומרת שאם הוא קצת זז הירדן, לא מתעסקים עם זה. יש איזשהו גבול שנקרא ייאוש.